חשוב להפנים את זה. אם תגיד האובייקט לא ממשי, העולם לא הממשי, בעצם אתה מזוהה עם הרעיון הזה. בראת את העולם. בראת את העולם. זה טעות שכמעט כולם בהתחלה מתחילים איתה, מתבלבלים. זה יכול להיות גם הפוך. כן, אנשים באים ואומרים לי, וואו, העולם הזה הוא לא, לא ממשי. דן היה אומר את זה בהתחלה. דן, תראה, מאיה היא אשליה, לא אמיתי. הייתי אומר, אתה תחזק את העולם. זה לא פנימה. מחשבות. אולי אם